בוקר טוב, אז היום יום שישי ואני הולכת לביוטי סיטי עם מטרי ואימוש ויבואו עוד מלא יוטיובריות וחברות ואתם ואני כל כך מתרגשת לראות אתכם. אז עכשיו השעה 8:50, יש לי רכבת ב-9:50, אז יש לי פחות משעה להתארגן. בוא נחשב שנייה זמנים, לוקח לי בערך 10 דקות לסדר את השיער, עוד 10 דקות לעשות את האיפור, כי לא לוקח לי הרבה זמן לעשות איפור. להתלבש זה עוד בערך 10 דקות, רבע שעה אני חושבת. לקחת דברים זה עוד 3 דקות. ייי, הגיע הזמן לעשות. עכשיו ירד מרקט ואנחנו נפורים בדרך לביוטי סיטי ואני ממש מקווה לפגוש את רובכם. שלום! לא זיהיתי אותך! היי! רוצה להיות בבלוג? מה קורה? בסדר. איך קוראים לך? נועה. רוצה להיות בבלוג שלי? וואלה, כן. אני נטל. היי!
מושלם. זה אחד הפסמים שאני הכי הכי אוהבת, כאילו בתור ילדה אפילו, אני פשוט הייתי חולה עליו. אפילו יש לי עדיין את הדבבה. השנים החדשים של מטרי! וזהו, היינו בתקופה ופגשתי מלא מכם ואנחנו חפנו לכם לביתה. אם יש לכם תקופה איתי, אל תרצו לשלוח לי אותה בפייסבוק, באינסטגרם, בוואטאבר, מה שאתם רוצים, ויאללה, הביתה! כולם מחכים בשבילי?